שלום יוטיוב, היום תראו את הבובות שלי של WWE. טוב, אז בואו נתחיל. הבובה הראשונה שלי היא של המתאבק ג'ון סינה. הנה. הבובה השנייה שלי היא גם של ג'ון סינה, רק הבובה הזאת היא יותר חדשה. הנה. הבובה השלישית שלי היא של קיין. רגע, אני אעשה אותו. הוא עשוי מגומי. הבובה הרביעית שלי היא של ריי מיסטריו. רגע, הנה. הבובה החמישית שלי גם של ריי מיסטריו, רק היא לא ממש שלי, היא של אח שלי. הבובה האחרונה שלי היא של סי.אם פאנק. הנה. זאת שהוא היה עם שיער ארוך. טוב, בקיצור, זה הבובות שלי. אז תודה שצפיתם. ביי.